אוקיי. בוא, בגלל שהיה כאן דיון כזה סוער, אולי נמשיך אותו. צל של אמת, רינת קליין, סיפור רומן זדורוב, תאירדה, אני חושב שזו הסדרה אולי הכי מטלטלת ושהכי השפיע ממה שאני זוכר על המערכת המשפטית, על התקשורת בשנים האחרונות, כשבאים אלייך יוצרי הסדרה ואומרים לך עוד פעם רומן זדורוב, עוד פעם סיפור תאירדה, למה את הולכת על זה? אז קודם כל, כן, מה שאתה אומר זה מאוד נכון. בדיוק כשבאו אלינו עם הרעיון, אז היו כמה אנשים אצלנו בהוד 8, בערוץ 8, שאמרו, מה כבר אפשר לחדש? בוא נתחלש. צודק. אמרו, מה כבר אפשר לחדש? כבר עשו הכל. ובעצם, קודם כל, אני יכולה להגיד לכם, בתור אנשים שמתכננים לעבוד בתקשורת, שכל דבר אפשר לעשות מזווית אחרת. זה שעשו משהו בצורה אחת, זה לא אומר שאי אפשר לעשות אותו בצורה שנייה. ומה שמאוד עניין אותנו במה שעשו בצל של אמת, בהתחלה, היה אמור להיות כל פרק זווית אחרת של הפרשה. אביב אמר פה שהתקשורת מציגה את הפרשה הזו בצורה חד צדדית. זה מאוד לא נכון. בצל של אמת, בפרק אחד, הצגנו את רומן זדורוב כאשם. בפרק שתיים, הראינו איך בעצם ההודעות שלו הן לא באמת כאלו ויכולות להיות גם אחרות. צל של אמת בעצם מפקפקת באמת. היא לא באה להגיד שא' קוף רצחה או שרומן זדורוב לא רצח. צל של אמת באה להגיד שיש בעצם אין אמת אבסולוטית. הרבה אנשים שעוסקים במשפט אומרים את זה שבית משפט זה לא צדק, אלא זה החלטה של שופט. וזה מה שבאנו להגיד פה בצל של אמת, וזה מה שעניין אותנו, הקונספט הזה. אוקיי, לא תיארנו לעצמנו לאן זה יגיע. מה בצל של אמת, וכשראית את המוצר המוגמר, נגיד לפני כולם, האם ידעת שיש פה משהו שיטלטל את כל המערכת המשפטית, ואני, גיא פלגי שאני מכיר, הוא אמר לי, אני כזה דבר לא זוכר שסדרה עושה, ואני עוקב אחרי זה. זה נכון שהסיפור קרה ב-2006-2007, והרשתות החברתיות עדיין לא היו חזקות בכלל, והסיקור היה מינורי יחסית, אבל כשראית את הסדרה, הבנת שזה הולך למקום הזה, והאם היה שם משהו, רגע אחד בסדרה, שבאמת שינה את כללי המשחק? קודם כל, צל של אמת התחילה כסרט, ולדעתי מה שהפך אותה לכל כך חזקה, זה ההחלטה שלנו להפוך אותה לסדרה. בעצם פירקנו את הסרט לארבעה חלקים, ואז שמנו דגש מאוד גדול על פרק 4, שהוא הפרק שבו בעצם חשפנו את א' קוף וא' ח', שלימים הפכו להיות גיבורי הסערה. ברגע שראינו את העדות של א' ח', אז הבנו שיש פה משהו מאוד מאוד מטלטל, מאוד מאוד חזק. א' ח' זה רק עדות אחת, היו שם עוד עדויות משלימות, אם ראיתם אחר כך בחדשות, אז בעצם היו עוד עדויות מבית חולים לחולי נפש, שאנשים שהיו עם א' קוף היו מאושפזים איתה, והיא בעצם עודתה בפניהם, דיברה איתם על זה שהיא הרוצחת, וזו הייתה העדות המסייעת שחיזקה את השיחה שלנו עם א' ח'. הבנו שזה משהו מאוד מטלטל, הבנו שזה גם משהו מאוד מסוכן, לא ישנו בלילה מהפחד שבעצם נפגע בבן אדם, אל תשכחו שעם כל הכבוד לרייטינג, וכל הכבוד לתעודה, וכל הכבוד לעוצמה, אנחנו עומדים מאחורי סיפורים שחושפים אנשים אחרים, ויש לנו אחריות, ולכם תהיה אחריות שתעבדו בתקשורת, ואני חושבת שאני לא ישנתי הרבה מאוד לילות, מהפחד, כי זה מפחיד, אתה לוקח אחריות על אישה שהיא קצת לא בריאה בנפשה, ואתה בעצם עושה איזושהי חשיפה של עדות שקושרת אותה ובעצם מאשימה אותה, או בוא נגיד חושף אותה לאופציה של האשמה בדבר מאוד מאוד מטלטל, ויש פה אחריות. עכשיו, מה שקרה זה שאנחנו הגענו על השם שלה באמצעות החיסיון של א' ח' וא' ק', אבל הרשתות החברתיות, דקה אחרי זה חשפו את השם, ובסוף, בסוף, בסוף, אם אתם זוכרים, היא בעצם נחשפה לדעתי בעובדה, היא עשתה רעיון מאוד מאוד גדול בעובדה. עכשיו, דיברת על גיא פלג ודיברתם על חדשות 2 ושמעתי מה אביב בושינסקי אמר. היה לנו מאבק מטורף עם חדשות 2 כשעלינו עם הסדרה. חלק מהכתבים אצלכם עשו עלינו עליהום ויצאו נגדנו. אז ניגע בזה, כי אתם דיברתם באמת שכתבים הם לא אובייקטיביים ויש להם אינטרסים ודעות. אז קודם כל, אני רוצה לומר ש... עיתונאי וכתב קודם כל תפקידו להביא את העובדות ולהביא את האמת שהיא מגובה בעובדות, בסדר? סיפור תאירדה טלטל גם אצלנו, כי יוסי מזרחי כתבנו וזה אני זוכר, עדיין אחרי שהסדרה יצאה התעמת עם יוצרי הסדרה ואמר שכל מה שהם הביאו זה שטויות, ואני ראיתי, ואני לא מספיק מכיר את הפרשה, אבל אני אישית אמרתי ליוסי, קודם כל מביאים פה דברים מגובים, יש עובדות, יש עדויות, יש זה,
נראה לי מוזר שאתה אומר להם שזה שטויות, שאתה מבטל את זה באופן חד משמעי. אני מניח שעל זה את מדברת. כן. אני רוצה להגיד לכם משהו, קודם כל אני במקצוע של עיתונאית, אני עבדתי 12 שנה במעריב, ומשם עברתי בעצם לטלוויזיה, לעריכה של טלוויזיה. יונתן, אתה עיתונאי המון המון שנים, וגם את עוסקת בתקשורת. בגדול אני רוצה להגיד מילה אחת לגבי מה זה עיתונות ומה זה אובייקטיביות. יש את הדעות של העיתונאים, שזה דבר אחד שלא נתייחס לזה, כי אתם דיברתם על זה פה הרבה. ובסופו של דבר, עיתונאי עובד עם מקורות. וכשאתה עובד עם מקור, בסופו של דבר אתה כן בוחר באיזשהו מקום צד, כי מישהו מדליף לך משהו. כל דבר שאתם רואים היום בתקשורת, זה מישהו נתן למישהו, ומישהו שנותן למישהו משהו, יש לו אינטרס. זאת אומרת, אני שוב אומרת, דיברתי על אמת אבסולוטית, אני לא כל כך בכלל מאמינה במושג הזה, אמת אבסולוטית, יש לכל דבר, זה לא בא מהמקום שאתם דיברתם עליו פה, דעות אישיות של עיתונאים. זה בא מתוך זה שעיתונאי עובד עם מקורות. כשאני הייתי כתבת חינוך, או שהייתי כתבת פוליטית וסיקרתי את מרץ, מי שנתן לי את הידיעה, היה לו אינטרס מסוים, ברור שאני בודקת אותה, ברור שאני מצליבה אותה, ברור שאני מנסה להיות הכי הוגנת והכי אחראית, אבל בסופו של דבר ככה העיתונות עובדת, ככה התקשורת עובדת, מישהו נותן למישהו משהו, הוא בודק אותו, אבל מעצם העניין שיש לו מקור, אז הוא יש לו איזושהי התייחסות לצד אחד. וכך גם באמת בפרשת העיר רדה, יוסי מזרחי, שהוא היה כתב המון המון שנים בצפון, הוא היה מחובר לכל הפרקליטות, לכל הטובים. הוא עבד איתם המון המון שנים, והם מזינים, הם מזינים אותו. הוא באמת מאמין במה שהוא אומר. ואנחנו בעצם אמרנו, אנחנו לא באנו עם דעה חד משמעית. אנחנו מציגים לקהל אופציה של, של סדרה שאומרת, ייתכן, אתה מישהו פה אמר את זה ואני מסכימה איתו. אני לא אמרתי שרומן זדורוב לא רצח, אבל אני חושבת שיש המון ספקות לגבי האופציה שהוא לא רצח, ולכן לטעמי ולטעמנו, העמדה שלנו בערוץ 8 אומרת, בוא ניתן אופציה של משפט חוזר, בוא נבדוק את זה, יש פה המון המון ספקות. אני לא רואה את עצמי כמי שיכולה להגיד אשם או לא אשם, כן. אבל אני כן יכולה להגיד שיש בעיה במערכת המשפט הישראלית, שהיא אחד המערכות, הנתונים של משפטים חוזרים בישראל, יש הכי מעט משפטים חוזרים בכל העולם. המערכת פה מאוד מגינה על הפרקליטות, רוב האנשים שעובדים בפרקליטות, זה הכל אנשים שהגיעו מאותם מקומות, אז שוב, כמו שדיברתי על עיתונאים, הם באופן טבעי הולכים עם הקו שלהם, ואנחנו חושבים שבצל של אמת, ומצפים שיהיה משפט חוזר, ושם אנחנו מקווים שהצדק יצא לאור. אנחנו בכלל באנו לדבר על נועה קירל, נכון? נכון, וואו. מנכלית ערוץ הבידור וקידס, אבל צגה עוד לפני זה, קצת מהזווית שלך על התקשורת ומאחורי הקלעים של התקשורת, ובין את גם פעילה חברתית, ואת עובדת היית מנהלת רשת א', נכון, ורדיו רקע? כן. בשפה האמהרית, האם אני מדייק? רשת א', זה היה כללי. כן, אז, ועכשיו? היום בתאגיד, אני בתאגיד. בתאגיד, תאגיד, זה חשוב. הייצוג לחברה האתיופית השתפר בשנים האחרונות, את מרגישה איזשהו שינוי מאחורי הקלעים, גם בתוך התאגיד, גם בדברים שכן חושפים. אצלנו, אני רק אומר, וזה אולי, ברני אומר את זה, מעין עלי תאנה, אבל, ואני חושב שצריך יותר ייצוג. ברנו טגניה הוא בעיניי אחד האנשים הקסומים, עיתונאי וכתב מעולה שנמצא בשטח כל הזמן, והלוואי והיו לנו יותר. אני אומר את זה, בעינייך, תגידי לי, ואת נמצאת שנים ארוכות, יש שיפור, יש שינוי? קודם כל, בוקר טוב לכולם, אני מתנצלת, קצת איחרתי, אז פספסתי את הפאנל הקודם בגלל הפקק. אני באתי בירושלים. אבל לא שמעת צעקות עד הפקק? זהו. תראה, אני יכולה להגיד לך, יש איזושהי אווירה היום, כאילו יש שיפור על המצב של הקהילה. אז זה מה שאני שואל, האם זאת רק אווירה ובגלל המחאות המוצדקות, או שיש איזשהו שיפור, משהו? אני יכולה להגיד, בבסיס כשאתה מסתכל, אין שיפור. אני יכולה לתת דוגמה, כולכם זוכרים ב-2015, אחרי שחייל יוצאי אתיופיה דמאס פקאדי הוקה, כן. על ידי השוטר, כן. והיו הפגנות גדולות כל ימי שני, הצעירים יצאו להפגין. אבל זכה לסיקור נרחב מאוד בתקשורת. כן, אבל כן. אני אגיד לך, וקודם כל, עם הקהילה נדבר, ב-96 הייתה פרשת אדם. כן. בפרשת אדם, הפגנה גדולה, אני הייתי בין מוביליה.
ואז הייתי אמא צעירה. אז הבן הבכור שלי היה בן שנה וחצי, אבל אחרי 19 שנה, הבן הזה יצא להפגין ב-2015. ואז ב-2015, אחרי שהשוטר היכה את החייל, בהפגנה וסיקור כל ימי שני, היה לו נסגר הכביש והיו אנשים שכעסו. בקיצור, בסופו של דבר, ראש ממשלת ישראל, בנימין נתניהו, החליט להקים ועדה למיגור גזענות. עוד ועדה שלא עושה כך. כן, אז במדינת ישראל הולכים למגר את גזענות. אז בוועדת השרים, הוא אפילו התבטא והוא אמר, פעם ראשונה שהוא, חוץ משהו, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, והוא לוקח על עצמו, הוא יושב ראש ועדת השרים לענייני מיגור גזענות של יוצאי אתיופיה. אז אחרי כמה זמן החליט מנכ"לית משרד המשפטים אמי פלמור תוביל איזושהי ועדה. אני הייתי חברה בוועדה, חילקו את הוועדה לשלוש תת ועדות, אחד מהוועדות זה היה הנחכה חיובית של יוצאי אתיופיה, אני הובלתי. אז מה זו הנחכה חיובית? בין היתר בתקשורת. איך תקשורת נותנת במה ליוצאי אתיופיה, איך היא משתפת? אז הלכנו גופים, ערוץ 2, הוט, יס, כל כלי תקשורת, פגשנו אותה, דיברנו. כשאתה מסתכל מבחינת התקשורת, ביחס למספר שלנו, יוצאי אתיופיה מסוכרים הרבה, אבל באיזה פן? הפן, אתיופי אלים, אתיופי מסכין, הילד לא התקבל לבית ספר, אין עבודה, גבר רצח את אשתו, ובפן השלילי. אפילו אני יכולה להגיד לכם, אותי, הקולגות שלי מזמינים. אני עובדת הרבה שנים בתקשורת, 30 שנה, אם זה ברדיו, אם זה בטלוויזיה, אם זה במועצת עיתונות, בכל דרוש. מתי מזמינים אותי לפאנל? כשגבר נוהג כלפי אשתו באלימות, או שרוצח אותה, או שהוא דקר אותה. אז נזכרים, וואי, יש אתיופית, נביא אותה לאולפן. בנושאים אחרים לא. כל ההשכלה הגבוהה שלי, אני מגיל 16 פה. אף אחד לא מתייחס על זה. ומזמינים בפן יוצאי אתיופיה. למה אני מספרת את זה? וגם הפגנה האחרונה, ולפני חודש, סיקור תקשורתי היה. לא רק אפילו סיקור תקשורתי, זה היה התגייסות של התקשורת למען משטרה. ושבועיים, למען משטרה? כן, שבועיים מראש, מה היה? כי כמה צעירים כתבו בפוסט, כי הנה יהודה נהרג על ידי שוטר. כן. אז אמרו, כתבו פוסט, אז המשטרה מתנכלת לנו, אז נפגע בשוטר. לקחו מהפוסט הזה, ושבועיים כלי תקשורת. מה הפיצו? יהיה אלימות, ישרפו תחנת משטרה, ישרפו ניידת משטרה, ידקרו שוטר, ירצחו דוקטור. אני לא בטוח שאצלנו זה היה, ברנו טגניה סיקר את זה, גלעד שלמור סיקרו את זה, אני לא בטוח שזאת הייתה הזווית היחידה, אני מודה. אני אגיד לך, זה שבועיים עד הפגנה זה היה. שבועיים הפחידו את הציבור. אני אומרת לך את זה. גם משטרה פנתה אליי שאני אשדר להרגיע את הרוחות, כי יש אלה שכתבו בפוסט, בפייסבוק, הולכים לפגוע בשוטר. אדוני, זה תפקידך. כשמישהו כותב עבר עבירה פלילית, תתפוס אותו. אתה לא יכול להקטים קהילה שלמה. תקשורת התגייסה נגד הקהילה. זה מה שאני יכולה להגיד לך. בנוסף, אתה אמרת אם יש שיפור. אני לא רואה את השיפור. מה שאני רואה, אווירה. מדברים, או על התאנה, אתה רואה, יש לך ברהנו, כל אנשי תקשורת מספרים לי על ברהנו. או אחרי הפגנה הגדולה שהייתה, שרת המשפטים מינתה שתי שופטות, וזה הסתיים, כל בעיה של יוצאי אתיופיה נפטרה על ידי מינוי של שתי שופטות. והתקשורת כל הזמן, מה, יש להם שופטות, יש להם איזה. אז לכן, זה מה שיש היום, אווירה. זה לא מציאות. במציאות, כשאתה מסתכל מה קורה במקום עבודה, האם השתלבו, או בבית הספר, עדיין יש ילדים, אני אספר לכם, אני הספר שפרסמתי לא בבית ספרנו, זה היה לפני 19 שנה, הבן הבכור שלי, לא רצו לקבל אותו לבית ספר. למה? יוצא אתיופיה. בצבע לא נכון הוא נולד. באיזה בית ספר? איפה זה? בירושלים. אחד הבית הספר הטובים בדרך אגב. את מדברת על תיכון? יסודי. יסודי? כן, אז... ומה אמרו לכם? בהתחלה הייתה אין מקום.
אחרי שפרסמו, היה סיפור, אם אתם רוצים לשמוע את הסיפור, פרסמו, בית ספר פרסם בעיתון כל העיר, בעוד שבועיים מתחיל הרשמה. לבית ספר, לכיתה א', כן, קשת, דתיים וחילונים. כן. אז אני פניתי ואמרו, אין מקום, אני אימנתי. עוד שבוע הם פרסמו, אמרתי, בואי הנה, אני באה מתקשורת, אני מבינה כמה עולה פרסום כזה. אם אין מקום, למה יפרסמו? כן. אז הלכתי, ביררתי, בסוף כמה הורים סיפרו לי, זה לא נכון, זה אין יוצאי אתיופיה. למזלי, אז היה יוסי שריד שר החינוך, זכרונו לברכה. אני כתבתי מכתב מאוד חריף על בסיס זה התקבל. אבל זה היה לפני 19 שנים. קרה לפני כמה חודשים גם, אותו מקרה. כן, כן. זה כמעט דור, נכון? כן. אז לכן, מה שאתה מרגיש, שאתה רואה את ברהנו, או שאתה רואה שופטות, או שאתה רואה אלוף משנה אחד, כן. זה לא התקדמנו. יש הרבה מה לעשות. ברור. אני רוצה להגיד מילה. אני חושבת שנושא של ייצוג זה נורא מעניין ואתם צריכים לחשוב על זה. כל היום מדברים על נושא של ייצוג, אני מאוד מסכימה איתך. היום שאנחנו מלהקים סדרות לערוצי ילדים ולסדרות שלנו, סדרות דרמטיות, קומיות, אז תמיד חושבים בוא נביא שחקן אחד אתיופי, וזה נקרא ייצוג, כי בעצם אתה כותב תפקיד של מישהו שהוא אתיופי, אתה מלהק שחקן אתיופי, אבל בסדרה שהייתה לנו בערוץ 8 שקראו לה ארץ לבנה, שעסקה רק בגיבורים אתיופיים, אז א', אחד הגיבורים אמר משפט נורא נורא נכון, הוא אמר למה אתם עושים סדרה על אתיופים, אתם עושים סדרה על אתיופים, אז מראש אתם מתייחסים לייצוג, אתם מכניסים אותנו לתוך תבנית, והיה שם סיפור נורא מעניין ששחקן אתיופי שסיפר שאת אוטלו בקאמרי בחרו שחקן לבן. זאת אומרת, למה, בדיוק, כן. למה את אוטלו לא בחרו שחקן שחור? בחירה ולכן, אומנותית. נכון, לא, אני גם לא מתווכחת עם זה, אני באמת חושבת שאת צודקת, שיש פה המון המון צביעות, וזו שאלה נורא נורא טובה, נושא הייצוגיות. כי אני למשל, הרבה פעמים שמבקשים ממני, בואו תעשו ערב פמאיות, בואו תעשו רצועת נשים. אני נורא נורא מתנגדת לייצוגיות, כי אני חושבת שזה מכניס אנשים לתוך נישה. אם נעשה סדרה רק על אתיופים, אז יש פה באמת שאלה. למה אתה עושה סדרה על אתיופים? אם אתה עושה רק על אתיופים, זאת אומרת שאתה מכניס אותם למגדריות מסוימת, ואתה בעצם שם אותם, זה באמת שאלה שאין לי אליה תשובה אינטליגנטית, האם זה נכון או לא נכון, אבל אני כן אומרת לך שכולנו היום בסדרות ילדים, תמיד מלהקים אתיופי. אבל כמו שאת אומרת, אחד, זה סוג של עני תאנה. אבל לך יש את היכולת להשפיע על זה. אני שואלת את עצמי, שהיה לנו את חדשות הבידור, אז היה דיון לגבי נושא של דימוי גוף של נשים, והרבה פעמים דיברו איתנו על זה שבעצם כל המגישות שלנו, נגיד ירדן הראל, הם כולם ברמה של דוגמניות, הם נראות נפלא, למה אתם בעצם לא לוקחים מגישה שהיא מלאה? שאלה מאוד מאוד גדולה, אני בזמנו עניתי לסוגיה הזאת ואמרתי שבדיוק מהסיבה שאמרתי לכם עכשיו, אני לא רוצה לעשות מעשה של עלי תאנה, לקחת אישה, מלאה, לשים אותה כמגישה, להגיד, הנה אני את שלי עשיתי. זה בדרך כלל מה שאנחנו עושים. לצורך העניין, אם הייתה מגישה מצוינת שבאה ועושה אודישן מעולה והיא מלאה. לא, יש את נוגה ניר נאמן. למה לא לקחת אישה שדווקא מלאה ודווקא לשים אותה? אני רוצה להגיד לכם משהו, בואו אני אתן לכם שני סיפורים. יש לי כזאת, את דליונית ודלית, לא יודעת מה היא, יש להם איזה תוכנית. כן. צר לי, אני לא מכירה, אבל כן. זה שאלה נורא מעניינת, את צודקת. אני אתן לכם דוגמה, אני אתן לכם דוגמה, שהייתי עיתונאית, אחד הסיפורים הכי גדולים שלי היו, שלי יחימוביץ' העיפו אותה מערב חדש כי אמרו שהיא מכוערת ומטולטלת, אוקיי? זה היה סיפור מאוד מאוד גדול, סיפור אמיתי, הבמאי של ערב חדש החליט להעיף אותה מהתוכנית, היה לה אז טלטלים, אמר, אני לא מעוניין, היא לא נראית טוב, היא נראית על הפנים, אני מעיף אותה מההגשה. זה סיפור שזכה להמון המון תעודה. אבל מה קורה? בואו אני אגיד לכם, אחד הבעיות, רוב המגישות שאנחנו מכירים, המטולטלות, אגב, מיקי חמוד שהייתה מטולטלת, בסוף עושות החלקה. נוגה ניר נאמן, אישה מדהימה, אישה מוכשרת ונפלאה שקיבלה תוכנית, עשתה דיאטה. יש פה בעיה, אני אומרת לכם באמת, המגדריות הזאת היא להכניס אנשים, בסוף בסוף יש פה המון המון צביעות, כי אתה לוקח הרבה פעמים אישה מלאה, בסוף מה קורה? היא באה למסך ועושה דיאטה. אז אני אומרת, בסוף כולנו שבועים בתדמיות, אנחנו עושים מעשים כדי לעשות את הדברים הנכונים, אבל אנחנו לא עושים את השינוי מבפנים. אני מאוד מסכימה איתך על זה, אבל זו שאלה מאוד מאוד מעניינת. יחד עם זאת, כל מגישות החדשות הבחירות הן נשים. שזה נפלא. נכון. אבל כולם נראות אותו דבר, בסופו של דבר, אתה יודע. יש איזשהו שטנץ, משהו בטלוויזיה, שאתה נראה, אין מה לעשות. קודם כל, טלוויזיה נורא נורא משמינה. טלוויזיה משמינה בערך בין 7-10 קילו. דבר שני, אמיתית, אני אומרת את זה בתור אימא לילדה עם טלטלים, שיש לי את המלחמת עולם על החלקת שיער. אני מת על טלטלים, אבל בטלטלים לא הבנתי. גם אני, אבל משהו בטלוויזיה עובר יותר טוב עם החלקה. כן.
כן? לא, אני אומרת, תלכו לראות את תעשיית ההחלקות. כאילו, אני אומרת, יש פה בעיה יש תעשיית של החלקות? בין מה שאנחנו אומרים למה שאנחנו עושים. אני לא אומרת שזה בעיה, אני רק אומרת, אבל בסוף את מושפעת, כולנו מושפעים ממה שאנחנו רואים על המסך, והמסך יש לו באיזשהו מקום גוון אחיד, אני... של רזה, חלקה, וכך וכך. אני מודה שהבת שלי היא מטולטלת, וככל שעובר הזמן יש פחות ופחות טלטלים, וזה נורא עצוב לי. בוא ניפגש בגיל 16. בסדר גם. נעשה מעבר אחד, מותר מעבר אחד פה? כן. את נועה קירל אתם מכירים? כן. החברה של מרגי. את מבינה מה קורה פה? יפה. זה עכשיו בעיה. אה, זה בעיה? טוב, רגע, רינת קליין בעצם, אני יכול להגיד, גילתה את נועה קירל? את בעצם גילית וטיפחת אותה? נאמר בגדול. כן, סוג של... אנחנו בערוץ הבידור עשינו תוכנית שקוראים לה פושרס, על הורים שדוחפים את הילדים שלהם לקריירה, שזה גם נושא נורא נורא מעניין שאפשר לדבר עליו שעות. רגע, בעצם, בעונה הראשונה של פושרס, לא קיבלתם את נועה קירל. לא קיבלנו. נועה ואבא שלה הגיעו לאודישן. שאז הייתה בת 13? כן, היא הייתה בת 13, היא נראתה מאוד שונה. תמיד, פעם הראיתי את זה בהרצאה, את האודישן הזה, אני צריכה להביא אותו בטלפון שלי. היא הייתה מקסימה גם אז ומוכשרת גם אז, הם לא נראו לנו מספיק קיצוניים ולא קיבלנו אותם. ובעצם עברו כמה חודשים, עשינו אודישנים לעונה 2, כן. והיה חסר לנו ליהוק אחד, אפרופו ליהוק ואפרופו טייפקאסטינג והכל. ואגב, ליהוק זה טייפקאסטינג, זה נורא מעניין, אתה פשוט הולך ואתה אומר משבצת, משבצת, היה חסר לנו מישהו, ואז המפיק שלנו נזכר שאבא של נועה היה נורא פושר, הוא היה מתקשר אליו כל הזמן, מתי יש עונה שנייה, מה קורה, אפילו הוא בא פעם לפגוש אותו בבית, ואז בעצם לקחנו אותם לעונה 2, בגלל מה? אבא הוא שלה. הוא עשה לו סטוקינג, אמרת לי. הרבה יותר בגללה, כן, כן. הוא עשה לו סטוקינג. כן, הוא ממש בא אליו ודיבר איתו, אבא שלה הוא מדהים, הוא באמת איש מקסים, נורא מאמין בבת שלו, ותראו איזו הצלחה נורא נורא גדולה, ובעצם במקביל לעלייה של פושר 2, אז בעצם נועה נורא התפרסמה עם הקליפ שלה, אחד הסיפורים הגדולים שהיו באחד הפרקים שלנו, אז בעצם נועה הצטלמה לקליפ, היא הייתה אז מאוד צעירה, הייתה בת 14. היא עדיין צעירה, היא כאילו, היא בת 17 עם קריירה שזה נראה. נכון, מה שהיא הספיקה. שני עשורים. אגב, היא מקסימה, היא מוכשרת, היא עובדת קשה, מגיע לה כל דבר, אבל כן, יש שם אלמנט שגם כן קשור לדיון שלכם בנושא תקשורת, היא הצטלמה בצורה מאוד פרובוקטיבית לקליפ, שלא מקובל שילדה בגיל הזה מצטלמת בתנועות האלו, בבגדים האלו, בצורה הזאת. אגב, עכשיו היא עוברת איזו אבולוציה. כן, אבל זה מה שעשה... ואז בחדשות 2, היה לכם כתבה, שתפסו את רוברט, או הסוכן שלה, על הסט, ודיברו איתו על זה, ואז הוא אמר למצלמה, הוא אמר הזה, אם אנחנו רוצים שהיא תתפרסם, היא חייבת לעשות את הדבר הפרובוקטיבי הזה. וזה מה שקרה. כולם דיברו על הדבר, זה היה קליפ שהיא בעצם שרה על 69, והצטלמה בצורה מאוד מסוימת. זה היה משהו... בגיל 14. כן. דיברתי איתה על זה? אני לא, עוד פעם, גם עוד פעם, זה הצביעות שלי להגיד, דיברתי איתה על זה, גם אני נהניתי מזה, מהסערה, מהדיבור, מהצפיות, מהבאז שזה עשה לנו לסדרה, אבל אם אתם מדברים על דרך להתקדם, ולקטלג אנשים ולעשות, אז זה מה שקרה בעצם, הם הצטלמו בצורה מאוד פרובוקטיבית, ורוברטו אמר למצלמה, הוא אמר, זה מה שנעשה, וזה, שים אותו בתודעה, היום היא כבר לא צריכה את זה, אבל זה מה שעשה לה פושינג קדימה. אבל אני מדבר רגע מאחורי הקלעים, ברמה הנפשית, ואת עובדת איתה ומכירה אותה, את הרגשת שזה מצלק אותה באיזושהי צורה, יש לה איזה טראומה מזה, או לחלוטין לא? לא, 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 חד משמעית, יש שם תופעה מאוד מאוד גדולה של, זה לא רק אבות, אני אגיד לך את האמת, אני אגיד לכם את האמת, אני רואה, ילדים היום רוצים להיות מפורסמים, תשאלו ילדים מה אתם רוצים להיות, רוב הילדים שלנו, כל הילדים שלי, יגידו רוצים להיות מפורסמים, והם מבינים, בראש, הם באמת רוצים את זה, יש המון ילדים שהם רוצים את זה יותר מההורים, הם משגעים את ההורים שלהם, לתת להם, לא לתת להם, זה כבר סוגיה אחרת, אבל אני לא חושבת שנועה הצטלקה מזה, נועה באמת אוהבת את מה שהיא עושה, והיא רוצה את מה שהיא עושה, ולימים בעצם ליעקנו את נועה לערוץ אחר שלנו, לכפולה, שבעצם הפכה אותה לכוכבת הכי גדולה במדינה, והנה עכשיו, כמו שאמרת, אז עכשיו נועה היא כוכבת ענקית, והנה יש את מרגי שנושף באירופה, זה העולם האכזרי שלנו, כבר בגיל 18 אתה מעורער. צגה, את מכירה את נועה קירל? את מתחברת לדבר הזה? מדי פעם יוצא לי לצפות, באמת אני אגיד לך, אני מתחברת לכל מה שאת אומרת, התקשורת כן משפיע, מה שרואים על המסך רוצים להיות, אז לכן... אבל מה שמעניין, שהיום ברשתות החברתיות, אנחנו בעצם, התקשורת, לאט לאט אנחנו רודפים אחרי כוכבי הרשת, בעבר, כשהיו מציעים לי כתבה על נצ'י נצ' נגיד,
שאני מודה, התאהבתי בו מהאלבומים הזה, ניסיתי לדחוף את זה וניסיתי לדחוף את זה, ורק כשהשיר שלו תפס, רק כשברשתות חברתיות, סטטיק ובנאל, אותו דבר, דודו פרוק, אותו דבר, רק כשזה תפס... עומר אדם, אדם הדוגמה הכי טובה. לא, אבל עומר אדם נגיד היה את הכוכב נולד, ומשם הוא בעצם... כן, אבל אז הוא לא עבד לו, ואז הם התחילו בעצם מהאסטרטגיה שלהם, הייתה לבוא מלמטה, לבוא מהשטח. פעם בעצם אנשים היו הופכים להיות כוכבים בזכות הטלוויזיה. בשנים האחרונות חלה איזשהו תמורה וחל שינוי אמיתי בעניין הזה. עומר אדם היה בן אדם. כמעט והתהפך לגמרי. אסף הטדגי שהיה אצלנו בסוכנים, בזמנו היה לנו סדרה שקוראים לה סוכנים, שהיו סוכנים שדוחפים את האומנים. עומר אדם השתתף בסדרה הזאת, אז הוא היה מין כוכב קטן שהסיפור שלו היה שהוא אף מכוכב נולד, ואז הוא בעצם התחיל מלמטה דרך הרדיו. הוא בעצם היה מופיע באילת, כל הזמן באילת, בסופי שבוע באילת. לאט לאט הוא תפס, ואז בעצם המיינסטרים, שזה כביכול אנחנו, הבינו שיש פה דבר נורא נורא גדול, ואימץ אותו לחיקנו. בדיוק התהליך ההפוך ממה שהיה פעם. עומר אדם, הסיפור מעניין, קצת קשור איכשהו לביבי ברמה הזאת, שהוא לא מתראיין בשנתיים האחרונות. זה קרה, א', כי הוא יכול להרשות לעצמו, בסדר? הוא לא מתראיין כי כבר הוא הבין שהוא מכר את מנור המבטחים, הוא פתח את ההופעה, והכרטיסים נמכרו תוך יומיים. בלי העזרה של חדשות... זה עניין של אסטרטגיה, אני יכולה לספר לכם. לא, זה היה נכון לפני שנתיים. מה שקרה לפני שנתיים, אני אומר לך, במקרה אני עוקב... אבל הוא אף פעם לא התראיין. לא, רגע. זה עניין של אסטרטגיה. הוא אף פעם לא התראיין, אבל לפני שנתיים הוא עדיין לא היה מוכר, זה התחיל... לא, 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 רגע, אני אדייק אותך במקרה הזה, אני קצת עוקב אחרי זה. עומר אדם התראיין אצלנו, רינת, שהיא הייתה בעבר הבוסית שלי, אני מקווה ששוב זה, עשית תוכנית שנקראת Small Talk, שזה רעיונות אחד על אחד עם אומנים, ועומר אדם בא והתראיין, הזמנתי אותו אם את זוכרת, ואז עשיתי עליו כתבה באולפן שישי והוא התראיין, ומה שהיה מעניין אז בעומר, לא הכרתי אותו עד Small Talk רק מזה, מדובר בבחור ביישן שאמר לי, אני ממש סובל כשאני מתראיין, אמרתי לו, מה אתה סובל? בוא תחשוב שאנחנו מדברים בינינו, הכל כיף, עזוב את המצלמות. הוא אמר לי, בוא נשב לבירה ונדבר בינינו, למה אני צריך להצטלם? ואני מבין שאני צריך להצטלם, הוא בחור מאוד חכם, אני מבין שאני צריך להצטלם כדי למכור. לפני, והוא ביישן, בסדר? ביישן אמיתי ולא אוהב להתראיין. ברי סחרוב אותו דבר, אסי כהן אותו דבר, לא מתראיין. אסי כהן מארץ נהדרת, לא מוכן להתראיין. עשיתי עכשיו סדרת כתבות על המערכונים של המדינה, ולא הצלחתי לשכנע את אסי כהן להתראיין, למרות שאמרתי לו... זה אסטרטגיה מעניינת. כן, אבל זה לא רק... רגע, אבל זה לא אסטרטגיה. אבל זה אסטרטגיה מחוברת לאישיות. כן, אבל אסי כהן תמיד סבל, עומר אדם תמיד סבל מראיונות, אבל לפני שנתיים הוא פתח את מנור המבטחים, ומחר את ההופעה הראשונה, בלי שהוא היה צריך אותנו. הם כן רצו, באיזשהו שלב, הטדגי אמר לי, עוד שבועיים, אם נראה שאני לא מוכר, אני צריך שזה, אולי נעשה משהו לששים וכזה, ואז אחרי שלושה ימים זה נמכר, לפני שנתיים. אני לא מדבר, חצי שנה אחר כך זה נמכר תוך 20 דקות, כן? זה הפך לטירוף. עומר אדם הוא פרפורמר ענק, ואז בשנתיים האחרונות הוא לא מוכן להתראיין, אני כבר יושב להטדגי על הברית, בוא, בחיית, יש משהו, עשיתי עכשיו עם רמי פורטיס 30 שנה לסיפורים מהקופסה, וברי סחרוב שעשה איתו את האלבום לא היה מוכן לבוא, ובאנו רק לא צהוב, לא כלום, באנו לדבר על מוזיקה, על האלבום, זה מה ש... וברי לא רצה, ואני שמעתי לאט לאט מאנשים שאומרים לי, זה קצת זחוח, זה קצת מתנשא, מה ברי לא... אמרתי את זה גם לתת גל, עומר אדם. באיזשהו שלב... א', יכול להיות שאת צודקת, כרגע הוא עדיין לא צריך אותנו, הוא התראיין כשהוא יצטרך, בסדר? זה ברור. באיזשהו שלב צריך להתראיין. נגיד ברי סחרוב, לשמחתנו, מתפרנס יפה, אז הוא לא חייב. ואני חוזר לדודו פרוק הזה ובן זיני, כן? זה אנשים שגדלו מהרשת, מהופעות, כוכבי רשת. היום בעצם בערוץ קידס כמעט כל האומנים שאת... אומנים. אני לא אקרא להם אומנים, אבל זה כוכבי רשת. זה לא כמעט, אבל אתם צריכים להבין את זה. היום שאנחנו מלהקים סדרות, גם את כפולה, גם את התחנה שתכף אולי תעלה לאוויר, הדבר שהכי משמח אותנו זה שבן זיני בעצם נמצא בשבוע בגמר של האח הגדול. מבחינתנו בחרנו אותו לסדרה לא כי הוא שחקן גדול, ולא כי הוא כישרון פרמינלי במשחק. אגב, הוא לא רע, הוא לא יותר גרוע מאחרים. כולם מכירים את בן זיני? כן.
בן זיני וטיילור הם שני כוכבי רשת. אני אגיד לכם שני דברים. פעם היה את ערוץ אחד, דיברו על זה, אני לא יודעת אם דיברו על זה מקודם, כולם ידעו הכל. היום יש המון דברים מבוזרים, לא כולם יודעים הכל, אבל אנחנו למשל בודקים נושא של כמות עוקבים באינסטגרם, שאנחנו מלהקים היום לסדרות, רק אודישנים, רק רצינו אנשים מפורסמים מהטלוויזיה. היום אנחנו חד משמעית בודקים, גם אם מישהו שחקן נורא נורא טוב ואין לו מספיק עוקבים באינסטגרם, זה עלול לפגוע בהחלטות שלנו לגבי ליהוק שלו או לא. תמיד נעדיף מישהי כמו נו... אבל אתה יודעת, קודם כל, אתה קונה עוקבים, אתה בודק את היחס המרה, אנחנו בודקים את הלייקים, לא רק את העוקבים, אנחנו בודקים את הכמות אינטראקציות. אבל אתם צריכים להבין שהיום מלהקים לסדרות, היום אתה בפירוש בודק. זה ממש גדול עוד 10 שנים, זאת אומרת, אתם מתחילים פה איזה סוג של תרבות מסוימת. איזה? שמגיל קטן... איזה תרבות? זה לא אנחנו, מה זה אנחנו? אני מדבר על אנחנו. רגע, אני חושב... קודם כל, למה אין לו מושג? אין סתירה לדעתי בין זה לבין זה, אבל אתם צודקים. מי שבולט, מי שמצליח לבלוט, יש לו סיכוי? אבל זה נשאר לשנה, שנתיים. מי שטוב מצליח, עומר אדם מצליח כי הוא זמר מעולה, בסדר? לא, אני לא מדבר על עומר אדם. לא, אבל... למה? אבל אתה לא יכול להתווכח עם אהבת הקהל. הבן אדם מילא את האנגר 11, הוא מכר כרטיסים. אבל הקהל שלו זה ילדים בני 13. למה? מה פתאום? אני בדקתי אצלנו תחקירנים, מפיקים זה עד גיל 30-35, מתים עליו או לא אוהבים. אבל הוא סופר כוכב. אפשר לבקר את זה, אין שום בעיה. קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו. אני בתור אימא, ההורים אחראים לגידול של הילדים שלהם. כל הכבוד לכל האשמות האלו וכל הדיבורים האלו. אני חושבת שבשנים האחרונות התחילו התקשורת. עם כל הכבוד, אנחנו ההורים, אני בתור אימא אומרת, אנחנו אחראים לחינוך של הילדים, ולא אף אחד אשם במה שקורה. כמו שאמרתי לכם, אבא של נועה קיריל רצה שהבת שלו תהיה מפורסמת. ההורים לוקחים ילדים לאודישנים. אתם יודעים כמה טלפונים אנחנו מקבלים מאנשים שרוצים, ילדים מאוד קטנים שרוצים שהילדים שלהם יהיו בטלוויזיה. אגב, חשוב שתדעו, אנחנו כמעט לא מלהקים היום ילדים לסדרות, ואנחנו לא מלהקים ילדים לסדרות, לא בגלל אגב שאנחנו לא רוצים, בגלל חוק הנוער שמגן עליהם, הוא בעצם נותן לנו, מגביל אותנו בשעות העבודה שלהם. ולכן אנחנו, שאנחנו מלהקים היום סדרות, נדיר שניקח ילדים קטנים. אנחנו בדרך כלל לוקחים מגיל 16-17 שיש להם יותר לעבוד יותר שעות. אז כן, חד משמעית, זה מגביל אותנו, אנחנו לא יכולים לצלם יותר משש שעות ילד. אני הצטרפתי יום אחד עם הילדה שלי, בשבוע שעבר, הצטרפתי ילדה בכיתה א', כן. והיה איזה, בפארק השכונתי, במרכז השכונתי, הייתה איזה יוטיוברית, מישהי בלונדינית עם פסים סגולים, אמרה לי, אבא, תראה כמה אנשים, איזה 400 אנשים, מנסים להצטלם איתה. נכון. אמרה לי, אבא, אני רוצה להצטלם. אמרתי לה, נועם, בואי נתקדם, כאילו... אני אספר לכם סיפור מדהים. הצטלמה איתך או עם היוטיוברים? בוא אני אספר לך סיפור מדהים. בפרמיירה של כפולה, בפרמיירה של כפולה, שיש שם את נועה קיריל, נכון? ועומר דרור. בפרמיירה של כפולה הקודמת, הייתה סצנה מטורפת שתמחיש לכם את מה שאמרתי לכם לפני דקה, הכוח של כוכבי רשת. עומדים בצד ומצטלמים בקיר צילום נועה קיריל, עומר דרור, ריף נאמן, כל הכוכבים המאוד גדולים של כפולה. הבת של המפיק הראשי של יס, שהסדרה משודרת שם, עומדת בצד ובוכה בכי תמרורים. אני ניגשת אליה בבעלה, מה קרה, מה קרה, אלמה? אומרת לי, יש פה כוכבת רשת, אני לא זוכרת כרגע את השם, אני רוצה חתימה איתה. ובעצם אתם מבינים את הדיסטוננס הזה בין מה שאנחנו בעצם היום עושים בטלוויזיה לבין מה שקורה מתחת לאף שלנו ואנחנו לא שולטים בו. אני לא אוכל לשלוט בזה שילדה מעריצה מישהי מהאינסטגרם, ולכן בעצם אני מתחברת למה שאתה אמרת, שהיום שאנחנו מלהקים את בן זיני, להקנו לתחנה כי ידענו שיש לו 200-300 אלף עוקבים ושהוא מאוד חזק ברשת, ואז פתאום התגלה לנו שהוא נכנס לאח הגדול, ואז הוא עכשיו הולך אולי לזכות באח הגדול, ומבחינתנו זה בוננזה, זה יביא לנו המון המון באז לסדרה. ובסופו של דבר, תדעו לכם, אנחנו פלטפורמות תרבותיות, אנחנו לא מתיימרים לשום דבר, אנחנו רוצים רייטינג ואנחנו רוצים להצליח, וזה העבודה שלנו. העבודה שלנו היא לא לחנך. אז בשביל זה את עושה את ערוץ 8, כדי לעשות סדרות על אורי זוהר ומוטי קירשנבאום וצל של אמת, נכון? זה מאזן אצלך, לא? כן, אבל פה ויכול להיות שערוץ 8 יותר קרוב לליבך.
אני כן, אני כן מסכימה איתך. למשל, הסדרה שעשיתם על ארץ לבנה, משקפת את החברה הישראלית. ולמרות שמדובר על בזווית של יוצאי אתיופיה, איך חברה ישראלית תופסת את יוצאי אתיופיה? בין היתר, אני יכולה להגיד מאיפה בא. החברה הישראלית, נרצה ולא נרצה, מוכרה למסך. מי זה בא? זה לאחרת לא, מאיפה יודעים, יוצאי אתיופיה בקושי 2% מהאוכלוסייה, מספרנו, ולא גרים בצפון תל אביב, ולא בסביון, ולא ברמת השרון, אבל איך מגיע דברים כאלה? אז החברה הישראלית רואה בתקשורת, מה היא רואה? ילדים יוצאי אתיופיה לא התקבלו לבית ספר, לאמא יש בעיה כלכלית, או במקום עבודה לא קיבלו אותה, אני לא אומרת, זה לא חשוב, כן צריכים לשקף, להציף את הדברים, אבל אחר כך גם מתייגת את זה. כאילו, היא מנציחה אותו. אז מה שקרה לשלומית בסדרה שלך, שלומית ברהנו, זה דבר מצמרר. אני חושבת, שום בן אדם במדינת ישראל לא יכול להשלים מזה. אני חושב שהסיפור שם קצת יותר מורכב. לא, אני מהסדרה מה שראיתי. נכון. היום זה בגלל הטכנולוגיה, אתם רואים את הכל ביחד ומאשימים. נכון. פעם הייתם יכולים לבחור, אני הולך קרקס, רואה דודו פרוק. דודו פרוק הוא קרקס, מה הוא? אתם פשוט לא... הוא קרקס, הוא לא מתיימר לו להיות קרקס. נכון, מדויק. הוא עושה פרודיה. כן? אבל אני רוצה להגיד לכם בכלל, אתם שאלתם לי קודם את תרזה. פרודיה של דודו פרוק כן מתקבלת, אבל מצד שני של שפיטה לא מתקבלת. למה לא מתקבלת? שפיטה בסדר, ומה אומר, שפיטה כוכבת, לא מתכוון, הפוך, שפיטה. דיברו על זה שהם חושבים שזה לא בהכרח נכון לקחת אותה, שתייצג אותה באירוויזיון, בגלל שהיא יכולה לעשות עוול גם לה. אל תשכחו ששפיטה הייתה פעם זמרת רגילה. שפיטה זה סיפור הפוך, רגע, רותם שפי היא זמרת שלא הצליחה, ושפיטה מצליחה, היא עשתה את הדמות הזאת, וזה תפס, ולכן... מה? למה היא לא מה? לא מיישקת אותנו באירוויזיון. כי הקהל בחר בכל מימרים, מה נעשה? וגם בגלל שדיברו על זה בתוכנית, שאם היא תייצג אותנו באירוויזיון, לא בהכרח היא תעשה לנו... זה בחירה של הקהל. בסוף הקהל מכריע, עם כל הכבוד, כאילו, אני חושבת שלהפך שפיטה זה דוגמה מצוינת, למישהו שבדמות הרגילה שלה לא הצליחה, ובאלטר אגו שלה כן הצליחה. נכון? אני רוצה להגיד, לא, אז אני רוצה להגיד לכם משהו, לא מחו. כן, מה עם נטע ברזילי? בכל דבר בטלוויזיה. מה? רגע, קובי מרים, אני יכול להגיד לך כבר שמודה, אני יודע מפנים, לא הייתה הבחירה של התוכנית. תביני את זה. אגב, אתם רואים את זה בהצבעות, אני רוצה להגיד לכם מילה שאתם צריכים להבין. ממש לא הייתה הבחירה של מפיקי התוכנית. אתם הולכים לעבוד בטלוויזיה, בטלוויזיה, אין שום דבר טבעי. וגם בריאליטי, מה שאתם חושבים שהוא קורא מהאוויר, טלוויזיה זה מוצר מתוכנן. אתה אמרת, אתה צודק, טלוויזיה זה בידור להמונים. וגם... מה שקורה בטלוויזיה, זה לא שאנחנו מכניסים לאנשים מה להגיד, אבל בסופו של דבר אנחנו מבינים את הפסיכולוגיה שלהם, אנחנו מכניסים אותם לסיטואציה שתגרום להם לעשות מה שאנחנו רוצים. גם ריאליטי זה לא מוצר שהוא לא מתוכנן. גם דוקו ריאליטי זה לא מוצר שהוא לא מתוכנן. גם כל דבר שאתם רואים בטלוויזיה הוא מתוכנן, כי בסופו של דבר זה מוצר שאנחנו רוצים שיביא רייטינג בעלות מסוימת. קחו את זה בפרופורציות הנכונות. כן. לפני שנסיים, זהו. כן. לא רק, אבל אוקיי. אנחנו בחדשות קודם צריכים להביא את האינפורמציה הנכונה ואת המידע הבדוק. חדשות זה חדשות, ובידור זה בידור. עכשיו, בקטע של בידור, איך אפשר לבוא בטענותינו אקירל ולדודו פרוק שרק רוצים לעשות, להצליח? מי בא בטענות? מי בא, אז אולי אצלכם באו בטענות. מי שמצליח, חברים, תלמדו איך מצליחים. דודו פרוק הצליח ברשתות החברתיות, יש לו הערצה מטורפת לפני שהוא הגיע לחדשות 2. אני דחפתי לעשות... סופר מוכשרת. סופר מוכשר. פעם היית מגיע לטלוויזיה ואז להתפרסם, היום צריך להתפרסם
לא מדויק. לא, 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 לא מדויק. אני רוצה להגיד משפט. אני אגיד לכם שני דברים מאוד חשובים. אני חושבת, קודם כל, אני חושבת שאתה אמרת את זה נורא נורא נכון. הכל הוא אותו דבר, פשוט בטכנולוגיה אחרת. זה אותה ביצה שפשוט השתנתה בדרך שלה. זה כן נכון היום שאם אתה רוצה, נגיד, כתבה בחדשות 2, לא מספיק שתשאיר יפה, אתה צריך לספר סיפור נורא מעניין. לא רק סיפור. אבל יש פה גם עניין שלנו, של הקהל, זה בסוף רייטינג. אנחנו עושים דברים שהקהל שופט. ארץ לבנה שדיברת עליה, של סדרה שעשינו בערוץ 8, על, שכולה מורכבת מגיבורים אתיופים, לצערי הרב, זכתה לרייטינג נורא נמוך. ערוץ 20, שמישהו דיבר עליו פה על טלוויזיה ימנית, עם כל הכבוד, ערוץ 20 זוכה לאפס רייטינג, אם היה לו המון רייטינג, זה ביצה ותרנגולת. בעצם אתם מאשימים אותנו, אבל אנחנו בעצם רואים מה אתם רוצים לראות, ואנחנו מושפעים מזה. ברור שאנחנו כאורחים ראשיים, יש לנו גבולות, ויש לנו אחריות, ויש לנו טעם, ואנחנו גם טועים המון המון פעמים. אנחנו רק אנשים בסופו של דבר שעושים את התפקיד היום, ומישהו אחר אחר כך. בטח שזה ביצה ותרנגולת. אם יונתן יעשה כתבה בחדשות על מישהי שהיא רק זמרת מופלאה והוא יזכה לשני אחוז רייטינג, אז הוא יבין שבפעם הבאה עדיף לו לראיין זמרת מופלאה שאנסו אותה. ככה זה עובד היום. אוקיי, יכול להיות שהקהל רוצה לראות משהו. דם. אז אתם מקצינים אותו או מנתבים אותו למקום שהוא... נכון. שהוא קצת יותר... נכון. רגע, אז אני אומר... בעולם התרבות נגיד, אסף אמדורסקי, אני עושה עליו כתבה ליום שבת, אסף אמדורסקי 20 שנה למנועים שקטים, שזה אלבום מופת, באמת, אחד מאלבומי המופת שלנו, אתם אולי מכירים את 15 דקות, השיר משם, יש כמה שירים שאתם מכירים, עד כוכב, הכוכב הבא, לא הייתי מצליח למכור כתבה אצלנו, על אסף אמדורסקי, אני מדבר על כתבה גדולה, אולי כתבה בחדשות של שתי דקות, אבל כתבה של 15 דקות... הוא התגרש ממיכל אמדורסקי, שווה כתבה. לא, באמת. לא, אבל בגלל שהוא עכשיו בכוכב הבא, והוא מוזיקאי ענק, אבל עכשיו אני יכול לעשות עליו כתבה גדולה, עכשיו הצלחתי לשכנע את העורכת, תראי, זה ימכור. למרות שזו כתבה על מוזיקה, כמה זמן לקח לי לשכנע לעשות על רמי פורטיס כתבה, בזכות The Voice או X-Factor או משהו היה, לא זוכר. לכן גם האנשים האלו הולכים לריאליטי, למה רמי פורטיס הלך לריאליטי? למה רמי פורטיס הולך לריאליטי? כן, אבל אני רוצה להגיד משהו פה, נכון, התרבות ובידור, אבל כשאתה מסתכל בחברה הישראלית, כדי להביא בידור של קבוצה מסוימת, גם יכולה לשרת מבחינה חברתית וסוציולוגית, כמו למשל מורה וירושלמי, עבודה ערבית ונפסו, כדי להביא את זה למסך, הגוף שייצר את זה הוא חייב לשלם. אחרת אתה לא יכול להביא את זה למסך. הוא חייב לשלם מה? כן. אבל הנה זה דוגמאות מצוינות. אני אספר לך, אני השתתפתי בכנס, מי שיצרו את המורה וירושלמי, מאחורי כלים שילמו כסף כדי שישודר. קרן אביחי, גם גשר, אז אני... לגמרי. קרנות רב תרבותיות שעוזרות לנו לממן דברים, זה לא קשור, זה לא נכון. לא, יש את זה, כדי שיצא הדבר הזה ישודר, כן שילמו, הם אומרים את זה בעצמם, שילמו כסף בדרך אחרת, אז אתה בא ואומר, רק קבוצה מסוימת נהנית מהמסך, הקבוצה האחרת לא, או קבוצות, לצורך העניין. אני דווקא רוצה להגיד לכם שהיום בדרמה הישראלית, זה לא נכון, אני אגיד לך משהו, היום בדרמה הישראלית להפך, תראו שהיום אין תל אביב בדרמה הישראלית. רוב הדרמה הישראלית הדירה את תל אביב, היום שאנחנו עושים דרמות ומתכננים מה אנחנו עושים על המסך, אנחנו תמיד נחשוב פריפריה, באיזשהו מקום תל אביב הפכה להיות משעממת. אנחנו עושים עכשיו סדרה בערוץ 8 על החמישייה הקאמרית, ושם אנחנו בעצם אומרים, אני לא יודעת אם אתם מכירים את החמישייה הקאמרית, אתם נורא נורא צעירים, החמישייה הקאמרית הייתה הלהיט הכי גדול, ואתה עשית כתבה מהממת, עשית, התעצבנתי עליך, ואתה גונב לי את הדברים שלי, אבל החמישייה הקאמרית הייתה להיט בקרב הגילאים שלנו, מי שפה יותר מבוגר יודע, ובעצם החמישייה הקאמרית מסמלת את תום עידן התל אביביות בתקשורת. אנחנו בעצם היום, את צריכה להבין את זה, היום תחשבי, מה עובד היום על המסך? מראים חרדים בחדרי חדרים של חרדים, מראים מה קורה באמת אצל נפסו, מראים מה קורה במעורב ירושלמי. תל אביב הפכה להיות מוקצת, אנחנו כמעט לא נוגעים בתל אביב היום בטלוויזיה, כי נראית לנו בורגנית ומשעממת. אנחנו מחפשים דברים יותר סקסי ויותר שאפשר לחדור למקומות אחרים ואפלים יותר. אבל זה שוב בא ממקום שאנחנו חושבים שזה יביא יותר רייטינג, שזה יותר מעניין, שזה יותר סקסי. אני מסכימה איתך. זה מה שהתכוון? עבודה ערבית, לולא
כשהייתה שם רשות שנייה שהתעקשה על הסדרה הזאת, היא לא הייתה נמצאת בפריים טיים, זה לא היה קורה. מסכימה איתה. מסכימה. כן, אין ספק. וזה חשוב שתהיה רגולציה, מאוד חשוב שתהיה רגולציה. זה לדיון אחר. צגה, רינת, חברים, תודה רבה. תודה.